מכונת תרמקט 100, נדליק אותה מאחורה. סך הכל יש לנו פה כפתור אחד שנותן לנו את האמפר עד 100, יש לנו פה כפתור שני, גאוג'ינג לחירוץ, להוריד ריתוחים, וקאט בשביל לחתוך. מאחורה יש לנו כפתור לוויסות לחץ האוויר פה בשעון, שאפשר להגדיל אותו, להוריד אותו, כרגע הוא על 5.5, ופילטר לסינון האוויר. מאחורי המכונה פה מאחורה יש חיבור פלאג ל-CNC למכונה, שאפשר גם לרכוש ידיות אוטומטיות בהתאם. ידית עם מנגנון הפעלה של נעילה, שלא נצליח להפעיל את זה ככה, חייבים לפתוח את המנעול וללחוץ. ככה זה לא יעבוד, רק יש אפשרות לחבר מחוגה מיועדת לידית הזאת כדי ליצור עיגולים בעצם בכל קוטר. ועכשיו נעבור להדגמה בפועל. אני הולך עם המכונת פלזמה להוריד בחירוץ גאוג'ינג, להוריד את הריתוך מפה לפה. קודם עשינו חירוץ עם החלקים האלו, חירוץ גאוג'ינג, כרגע החלפנו אותם, את הפייה ואת הדיזה הפנימית לחלקים מתאימים לחיתוך. דוד אייזן, מכונות בע"מ, פתרונות מתקדמים לעולמות הריתוך.